שלום. העם כבר מתקרב. הוא מתקרב ובלק. אותו מלך מואב בלק, הוא כבר בפחד. הוא רואה והוא שואל מה אני אעשה, והוא שואל את כל החכמים שלו ואף אחד לא יודע. ואנחנו בפרשת בלק רואים איך הוא קורא לעזרתו את החצי נביא, חצי מעלה באוב שחי ביניהם. הוא קורא לבלעם. ובלעם, בפעם הראשונה שאנחנו שומעים עליו, אנחנו יודעים שהוא מדבר עם אלוהים. מי נתן לו את ה... סומכים עליו כי יש לו הצלחות קודמות ובגלל זה המלך קורא לו. ובלעם מסרב להגיע. מסרב להגיע כי אלוהים אומר לו, לא, אין לך מה ללכת לשם. הוא רוצה ללכת ולקלל, לפי מה שהוא מבין. בלק רוצה שבלעם יקלל את עם ישראל. והוא לא מוכן, זה לא מסתדר לו, זה לא נראה לו טוב. אז בעצם הוא אומר לא. ובלעם בעצם נקרא שנית. כשהמלך שולח אליו משלחת חשובה יותר, גדולה יותר, אומר לו אלוהים בלילה, לך, לך איתם. לך איתם ונראה מה אלוהים יגיד לך, אך ורק את זה אתה אומר. הוא עולה לו על האתון שלו ומתחיל לצאת אל הדרך. הוא בעצם רוכב ומלאך אדוני נעמד מול האתון. הוא לא רואה את זה. האתון זז הימין על השדה. אנחנו יודעים מה זה שסוס או ש... אתה רוצה להחזיר אותו, לא נעים לך. אתה ליד אנשים, מה אתה? על האתון אתה לא... אני זכיתי ללמד את החוכמה של הטבע והתנ"ך. אם החיה משהו מטריד אותה, אם פתאום הסוס שלך יסתכל הצידה, תסתכל, תראה מה קרה שם. הן הרבה יותר רגישות מאיתנו. אנחנו צריכים להיות קשובים אליהם. בעצם אנחנו יכולים להיות הרבה יותר מוצלחים אם נגיע לרמה של דיוק, לרמה של הקשבה בלי אגו. אבל מה קורה? הבן אדם הוא רוכב על האתון שלו, הוא באגו, הוא בזה, גם אתם לפעמים רוכבים על האגו הזה. ולא מוכנים להסתכל ימינה ושמאלה, ובפעם אחת הוא מרביץ לאתון והיא הולכת לצד אחד, והיא הולכת שמה ודוחפת אותו לתוך הקירות. ובפעם השנייה, שוב הוא גם כן לא יכול. ובפעם השלישית, המלאך דוחק את האתון למקום שאין בו בכלל שום דרך לעבור. והאתון הזאת, אחרי שכל כך הרבה יסורים, פשוט קורסת. פשוט קורסת ונופלת, והנה פלא. חמור, לא הצלחת להקשיב לאתון שלך, הנה נעשה נס, והאתון מדברת. אתם ראיתם פעם חמור מדבר? עד כדי כך האתון כואבת. היא אומרת לו, למה? הרי אתה מכיר אותי, אנחנו שנים, אנחנו ביחד, אנחנו רוכבים, אנחנו מטיילים, אני לא עושה לך סתם פדיחות. אם אתה רואה שאני לא בסדר, תעצור, תבין, יש פה משהו שונה. ופתאום נגלה המלאך. היי, בלעם, בלעם, לפנינו גם כן המחשבה הזאת, מתי אנחנו היינו חסרי התחשבות, מתי אנחנו... עיקנו סתם, לא הקשבנו לצורך, לא ניסינו לעצור רגע. ולפעמים זה ילדים, זה תינוקות, זה חיות, זה סימנים אחרים. העולם מלא בסימנים כל הזמן כדי להראות לנו אם אנחנו בדרך או לא. ופתאום הוא מבין שזה בעצם מלאך אדוני, מישהו, משהו נשלח והוא מתחרט, הוא מצטער. והמלאך אומר לו, שמע, אני לא באתי לפה סתם לעשות לך את כל הבלגן. קודם כל תהיה קשור לעצמך, בגלל זה שלוש פעמים. והעצמך הזה הוא חלק, הוא רב ממה שיבוא אליך מאלוהים. אל תפתח את הפה סתם. אל תגיד דברים שהם שלך. אתה נשלחת בשליחות האל, שמור על זה. והנה, עכשיו לא שמת לב וחטפת. אז עכשיו כשאתה הולך למלך, לך תגיע את זה. ותעשה את זה באמת ממקום טהור ותמים, ותעשה את מה שאלוהים אומר לך, לא מה שנראה לך. עכשיו, אני לא יודע מתי ראיתם מלך נעלב, אבל המלך אומר לו, מה, אני קראתי לך פעמיים, למה אתה לא בא? מה, אני לא יכול לכבד אותך? או בינינו, אני לא מכובד מספיק בעיניך שאתה תבוא אליי בפעם ראשונה שאני קורא אליך? אומר פה דווקא בלעם משהו יפה, הוא אומר לו, תשמע, אני כבר הגעתי, יאללה, בוא נתקדם, למה לנו להתקע על העבר?
ויאמר בלעם אל בלק, הנה באתי אליך, אתה היכל אוכל לדבר מאומה הדבר אשר ישים אלוהים בפי אותו הדבר. בעצם הוא מבין, יאללה, אני עכשיו מסביר לך מה שאלוהים אומר לי, זה מה שאני עושה. הגעתי, בוא נתקדם מכאן, אני רק מטריע אותך. ובלק לוקח אותו למעלה. פתאום רואים את כל העם הזה, את עם ישראל, שמתחיל להתאגד והם נאספים בחלק של הארץ, קרוב למואב. הוא אומר לו, תשמע, תגיד לי מה אני עושה עם הדבר הזה, תן איזה כללה שלא יעברו אותי, שלא זה, אתה הרי... הוא בונה את המזבחות ועושה את הדברים ומכינים את הפרים, ובמקום לקלל, בלעם מברך. בא לקלל, יצא מברך, אנחנו מכירים את זה, לפעמים זה קורה הפוך. תשתדלו שיהיה לכם להפך. כשאתם רוצים להגיד איזה משהו רע, תעצרו שנייה, תחשבו. כי למילה הזאת יש את הכוח. ותגידו ותבחרו להגיד משהו טוב. וכמובן שהמלך לא מבסוט, אז הוא לוקח עוד פעם, הוא אומר לו, טוב, בוא נלך לראש ציפור, בוא נלך למקום אחר, נשקיף עליהם, ושוב הוא בונה במות, ושוב הוא מקריב קורבנות, ובא לקלל, ויוצא מברך בשני. הטיפולוגיה של שלוש חוזרת פה גם. כי בפעם השלישית הוא הולך ובונה את הבמות, אף פעם הוא לא מבסוט. אבל אומרים לך, חלס, אומרים לך. הרי זה הקפות שלנו בחיים, שאתה חוטף וחוטף וחוטף. יש להם תפקיד, לשמור אותך במסלול. אם אתה לא תדע להקשיב לקפות האלה, אתה חטוף יותר חזק בכל פעם. כי הפעם השלישית שהמלך מבקש ממנו לקלל, בלעם נותן את אחת הברכות היפות ביותר שאנחנו מכירים, ובעצם הארץ מתברכת ממנו והעם הזה גם. נאום שומע אומרי אל אשר מחזה שדי יחזה נפל וגלוי עיניי. מה טוב הוא אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל כנחלים, נטעו גינות עלי נהר כאוהלים נטע אדוני, כארזים עלי מים. יזל מים מדלייו וזרעו במים רבים וירא מאגוג מלכו ותנשא מלכותו. איזה ברכה. להיות כמו ארזים על פלגי מים, שהכל נוזל לנו מכל הכיוונים, כל זה בא בזכות אל מוציאו ממצרים כתועפות ראם, לא יאכל גויים צריו, ועצמותיהם יגרם וחציו ימחץ. וואלה, הם אלוהים איתם. כל מי שמתעסק איתם, אומרים ביידיש וואו עלק. אל תתעסק. עזוב את העם הזה במנוחה. ובעצם, בלעם הולך לו לדרכו, משולח לדרכו, כי בלק המלך לא מבסוט, אבל הוא מבין, וואלה,